מה נשמע? אני רוצה עכשיו להראות לכם, אני עושה עוגה, עוגה לגן של הבן שלי, לקראת סוף שנה כמובן, ויאללה, אני אשתף אתכם. הנה, זאת העוגה, בתהליך עבודה, גלידות, סוכריות, הכי מתוק שיש. מזלפת שוקולד על הקצוות של גביעי גלידה. בוקר טוב דנית, רואים? לקחת גביע. רעיון למסיבת סיום. רואים איך זה יוצא? מגניב. אחרון. אני חתכתי אותם כי הם היו גביעים גבוהים לי מדי לעוגה, אז עכשיו אני, גם אם לא יצא לי ישר עם החיתוך, גם עם השוקולד אני, זה מתיישר ומסתדר. פה נזל לי קצת, אני עוד מעט אתקן את זה, אסדר את זה. ועכשיו קטע מגניב, ככה. לקחתי שקית זילוף, שמתי, אתם רואים? עם, לקחתי שיפוד, הנה עכשיו אתם רואים יותר, עם שיפוד טבלתי בצבע מאכל ועשיתי פסים, אפשר לעשות כמה צבעים שרוצים, איזה צבעים בתוך השקית מסביב, כשהשקית הייתה ריקה כמובן, ואז מיליתי את ה... את השקית זילוף עם הקרם. שנייה אחת. עכשיו אני מזלפת בתוך הגביעים שלנו. אתם אומרים ככה,
שאפשר גם ככה. נראה לי ככה יותר יפה. אז אחר כך אני אסדר את ההוא. שמתי צנתר של רוזטה, זה נקרא. הוא עושה לי את הצורה היפה הזו. אוקיי, אחר כך אני אשלים את האחרון שם. אני צריכה למלא את בשקית זילוף, ומוסיפים כמובן איזה סוכריות שרוצים על הגלידות. רואים? זה הרעיון. מקווה שנתתי לכם רעיון נחמד. כמובן אחר כך אני אעלה לכם תמונה סופית של הכל, איך זה נראה, גמור לגמרי. שיהיה לכם יום נפלא. ונשיקות, ביי.